היי חברים, ברוכים הבאים לערוץ שלי. כאן אני אראה לכם איך אני מרכיב דגמי לגו מגניבים, ונדבר על כל מה שקשור ללגו ועוד. והיום יש לי אורחת מיוחדת. היי כולם, אני אסתי, אמא של איתן, וביחד היום אנחנו נרכיב את תחנת החלל. אתם מוכנים? כי הולך להיות פה כיף. בואו נתחיל. אז היום נרכיב את תחנת החלל המדהימה הזאת. תראו כמה פריטים יש לה. יש חללית, אסטרונאוטים, ואפילו חייזר עם 3 עיניים. תראו את ההתקדמות שלנו עד עכשיו. איך מתקשרים בחלל, את הדלת הזאת המגניבה, ואת כל הדברים שאתם רואים עכשיו. אני בטוח שזה ייראה ממש טוב שנסיים עם זה. אני חייבת להודות שאני ממש גיקית של לגו, אז אני ממש מתרגשת בכל פעם מחדש שאני מרכיבה לגו, ובטח עכשיו שאני עושה את זה עם איתן. ואני הולך ללמד את אמא כמה טריקים ודברים מאוד מעניינים שתרצו לדעת גם אתם. למשל, אם אתם ממש לא יודעים למצוא חלקים, לרוב אפשר למצוא את החלקים לפי פיזור של הצבעים. למשל כתום במקום של כתום, לבן במקום של לבן ועוד. ככה אפשר לדעת לפי הצבע שזה מראה לכם איפה אפשר למצוא את זה. עכשיו הרכבנו עוד דלת, כנראה זו הדלת האחורית או משהו כזה. בינתיים הרכבנו את שני החלקים האלה. זאת הדלת, נכון, מגניב? וזה הקריסטל שמפעיל הכל, נראה לי. אתם ראיתם את הדבר הזה בהתחלה, הסגול הזה ליד הדלת? תראו איזה מגניב, אני עדיין בשוק. יש ממש קריסטל בפנים, וכל החללית היא בנויה מסביבו. מה זה? זה נראה כמו הפרחים הטורפים האלה בכל הסרטים. אתם מכירים את הדברים האלה שפשוט הם עומדים, אתה מגיע, פום! הנה זה כבר מתחיל לתפוס צורה. רואים איך הקריסטל משתלב וכל הדברים שמשתלבים. זה נראה מאוד מגניב, אבל תחכו עד הסוף. אנחנו נסיים וזה יהיה יפה מאוד. שלוק של דנונה לאנרגיה. כן, זה ממש כבר מתחיל להתגבש לכדי תחנת חלל. כבר הרכבנו פה את דלת הכניסה. אז יש לנו גם קודן וגם משהו שסורק את העין. וזה חלק שממנו כנראה הם יוצאים ונכנסים עם החללית הקטנה שלהם. טוב, הכנו פה איזה משהו, ואני לא מצליחה להבין אם זה כספת, או מיקרוגל, או תנור. יש לזה דלת שקופה, אז אני חושבת שזה מיקרוגל. בואו נראה, כי יש כאן חדרים. אולי אנחנו עכשיו מכינים את החדר של המטבח? לא יודעת, בואו נראה. כן, באמת צדקתי, הנה המיקרוגל, וזה כנראה כוס קפה שלו, זה התנור. פה המיטה שלו הוא ישן, וממש איפה שהוא ישן רואים גם את המסך של הטלוויזיה. זה הדוש. הנה אתם רואים בפינה את המסך? הנה איתן מצביע לי. כן, 3-1, הוא רואה כדורגל. תקשיבו, זה מגניב בטירוף. בטירוף. הנה האסטרונאוט הקטן שלנו. יש לו גם סוג של משגר מחובר לו לגב. אמא, זו בת. זאת בת? אופס, תודה איתן. פותחים שקית מספר 4. תראו כבר איך התקדמנו, נשאר לנו רק את החלק האחרון. מעניין איך זה ייראה בסוף. והנה החייזר עם 3 העיניים שלו. באמת מאוד קטן, אבל עם ראש מאוד גדול. הוא גם ירוק. גילית את אוסטרליה. טוב, תראו, אז החלק האחרון כבר כמעט מוכן, וראינו שיש כאן אפילו מיקרוסקופ. הם בודקים את החלקיקים כנראה של הקריסטל הזה, שזה פשוט, וואו, אני מתלהבת. כמה השקעה בפרטים הקטנים, אני פשוט באמת אוהבת לגו. סוף סוף זה מוכן. בוא נראה איך זה ייראה. אני ממש רוצה לראות איך זה ייראה מתי שאנחנו כבר נרכיב את החלק האחרון.
יואו, סיימנו איתן, איזה אלוף אתה, תקשיב. התחנת חלל נראית סופר מגניבה, ועכשיו הבנו מה הדלת הזאת. אז באמת כמו שחשבתי, עם הדלת הזאת הם יוצאים עם החליפות שלהם לחקור, אז הדלת עם השחור אפור, זאת הדלת הכניסה, יש לנו כאן את הקודן ואת הסקירה של העין, משם הם נכנסים, ואם הם רוצים לצאת לחקור עם החליפות כיסא גלגלים, כי אנחנו רואים שהאסטרונאוט שלנו עם כיסא גלגלים, אז הוא יוצא משם. הנה יש לו גם את המסך הקטן, וואו, זה פשוט מגניב. So cool. אז זה הכל להיום. תגיבו אם אהבתם. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.